כי לפעמים אני אוהב לתת את הדברים קצת לשבת לכם בראש, ואז אני ממשיך אותם, ולפרק הזה ילווה אותנו, אני מאמין, לפחות עד ה-20 לחודש הבא, אולי אפילו יותר, אולי עד סוף החודש הבא. הפרק הזה של נגזרות מכיל בבחינת הבגרות הרבה מאוד שאלות, ולמעשה יכולים להיות לנו 6 שאלות כאלה בבחינת הבגרות שקשורים לנגזרות ואינטגרלים. 6 שאלות, זה המון. 6 שאלות זה יותר מרוב המבחן. מה זה נגזר? נתחיל לעבוד ונראה. קודם כל, מערכת צירים. כולם מכירים אותה, אני מאמין, שלום, ציר X וציר Y. ועל מערכת הצירים מפוזרים לנו כמובן נקודות, זאת עם ראשית הצירים. זה נקרא נקודות ברביע הראשון, זה נקרא הרביע הראשון, זה נקרא הרביע השני, זה נקרא הרביע שלישי, וזה נקרא הרביע רביעי. אוקיי, קצת הכרת המערכת צירים. מה מיוחד ברביע הראשון? נכון, גם ה-X חיובי וגם ה-Y חיובי. מה מיוחד ברביע השני? שה-X שלילי וה-Y חיובי. רביע שלישי שניהם שליליים. וכמובן ברביע הרביעי ה-X חיובי וה-Y שלילי. מה מיוחד בציר ה-X'ים? שה-Y על ציר ה-X'ים מה תמיד? 0. אני לא יודע מה ה-X, אבל ה-Y הוא 0. כשה-X תלוי איפה אתה נמצא. אם אתה נמצא בחלק הזה, אז אתה נמצא בחלק החיובי, ואם אתה בחלק הזה, אז כמובן בחלק השלילי. כמובן אני סתם מסמן נקודות, זה לא ממש, סתם כדי שנבין. ופה מה שמיוחד זה שיכול להיות לנו 0.8, יכול להיות לנו 0.2, יכול להיות לנו 0.-2, ויכול להיות לנו כמובן 0.-4. אז בואו נכתוב את זה. על ציר X, Y שווה 0. על ציר Y, מה? X שווה 0. על ציר X, Y שווה 0, ועל ציר Y, X שווה 0. כל מי שנמצא פה, אני מאמין יודע את זה. בכל זאת אני מזכיר את הדברים. יכולים להיות לנו שלושה סוגים של ישרים. יכול להיות לנו ישר אופקי. יכול להיות לנו ישר אנכי. שלומך ידידי. בסדר. יכול להיות לנו ישר עולה, ויכול להיות לנו ישר מה? יורד. אלה הם שלושה מצבים של ישרים במישור. אופקי, אנכי, עולה ויורד. מה מיוחד בישרים אופקיים? הם מקבילים לציר X. מה שמיוחד בהם זה שערך ה-Y של הישרים האלה הוא כל הזמן אותו דבר. למשל, נניח וניקח את הנקודה 0.3 ואת הנקודה 5.3 ואת הנקודה מינוס 2.3 ואת הנקודה מינוס 10.3. אז קו כזה הוא קו שאם תסתכלו טוב טוב מה? ה-Y שלו כל הזמן 3 ולכן קוראים לו Y שווה 3. איך ייראה קו כזה? הוא ייראה ככה. הנה הנקודה 0.3, הנה הנקודה 5.3, הנה הנקודה מינוס 2.3 והנה הנקודה מינוס 10.3 וזה נקרא קו אופקי Y שווה 3. הגיוני? לא, סובך הגיוני.
נניח יהיה לנו את הנקודות מינוס 5.0, מינוס 5.1, מינוס 5.-3, מינוס 5.10. אנכי, לא? נכון, אז זה יקרא קו x שווה מינוס 5. איך הוא נראה? ככה. הנה הנקודה מינוס 5.0, הנה הנקודה מינוס 5.1, הנה הנקודה מינוס 5-3, הנה הנקודה מינוס 5.10, וכו' וכו' וכו'. זה נקרא קו אנכי, זה נקרא קו. השיפוע של הקו האופקי נקרא 0, והשיפוע של הקו האנכי נקרא אינסוף. 0 ואינסוף. שיפוע של קו אופקי 0, שיפוע של קו אנכי אינסוף. יבוא! מה המצב? כן. אין בעיה אח שלו. אין בעיה. בסדר? אני לא דואג. עד 8, עד 9. גגד. אז קו אופקי, קו אנכי. כמובן שיכולים להיות לי נקודות שייצרו לי קו עולה, ויכולות להיות נקודות שמייצרות קו יורד. עכשיו, נניח ואני אשים פה נקודה, סתם בואו נמציא אותה, מינוס 3.4, ונניח תהיה לי פה נקודה בערך, כמובן הכל אני פה ממציא, כן, זה לא משנה כל כך, נגיד ב-6.-3, אז לחבר את הנקודה הזאת עם הנקודה הזאת, ייצר לנו קו שהוא בירידה. נניח ומישהו יחבר לי את הנקודה הזאת, סתם אני ממציא 5.8, עם הנקודה הזו סתם אני ממציא אבל שיהיה הגיוני מינוס 8.-2, אז כמובן שהוא מייצר לי קו שהוא בעלייה. נדעת מאיפה שזה מתחיל כאילו אתה... כן, בין שתי נקודות יש קו ישר אחד, נכון? אתה תמיד הולך עליו משמאל לימין, יורד, יורד, עולה, עולה, בסדר? תשמע, גם אם אתה תצייר לי כזה קו, סתכל, עדיין אני אגיד לך שהוא... עדיין אני אגיד לך שהוא עולה. כי מבחינתי אין כזה דבר, קו ישר אין לו התחלה ואין לו סוף, הוא כמובן אינסופי. גם אם אתה נותן לי מקטע כזה, עדיין זה משמאל לימין, אני תמיד נע עליו משמאל לימין, ואז אני רואה אם זה עולה או יורד. שאלות עד לכאן. אז על מערכת הצירים יכולים להיות לנו 3 סוגים של ישרים, אופקי, אנכי, וישר עם שיפוע. השיפוע יכול להיות חיובי, זה עולה, שיפוע יכול להיות שלילי, זה יורד. פה אנחנו אומרים שהשיפוע חיובי, ופה אנחנו אומרים שהשיפוע מה? שלילי. אז m גדול מ-0 עלייה, m קטן מ-0 ירידה. שאלות עד לכאן אם מישהו רוצה, בבקשה. תעתיקו, חופשי, תעתיקו. תעתיקו בזריזות ותעתיקו מה שבא לכם. מי היה בתרגול ביום שישי? יפה, איך היה? יופי, נטלי עזרה לכם? שמח. פה אמרנו שהשיפוע הוא אינסופי? כן, זה נקרא שיפוע אינסוף. קו אנכי נקרא שיפוע אינסוף, בסדר? יום שלישי הזה, לא, יום שלישי הקודם אני הייתי בתרגול. יום שלישי הזה נטלי תהיה בתרגול, מתחיל ב-6. אני מ-3 עד 6, רשום לכם בלו"ז שחילקתי לכם. מ-3 עד 6, והיא כשהיא נמצאת, היא נמצאת מ-6 עד 9. כלומר, יום שלישי הזה זה מ-6 עד 9. אני מקווה שתגיעו בהמוניכם.
אני מלמד. האם הייתי פה עד 11? אנחנו נתקלים את זה. ביום שישי אני רק מלמד את אנשי החמש. בבוקר לימדתי אותם מ-9. וזה... אוקיי, הלאה. הלאה. איך מוצאים שיפוע? שיפוע, יש לו נוסחה. מציאת שיפוע. M שווה y1 פחות y2 חלקי x1 פחות x2. אני מעלה עכשיו פה 4 זוגות ואנחנו הולכים למצוא להם את השיטה. 7.1 ו מינוס 3.4 8.2 ומינוס 5.6 6.7 ומינוס 5.7 מינוס 3.4 ומינוס 3.8. 4 זוגות, ואני רוצה למצוא לכל זוג מה? את השיפוע שלו. אוקיי, יאללה, מתחילים לעבוד. מה השיפוע פה? M שווה, זה לא משנה את מי מחסירים, רק להקפיד על הסדר. בואו נעשה את העליון פחות התחתון. 1 פחות 4 חלקי 7 מינוס 3, אז M יוצא לנו מינוס 3 חלקי 10. זה השיפוע. תגידו לי אתם, עולה, יורד, אופקי או אנכי? יורד. הבא בתור. M שווה 2 מינוס 6 8 מינוס 5 8 חלקי 13 וזה כמובן עולה. ואפשר למצוא את זה על הציר? מה אתה רוצה למצוא על הציר? שיפוע, את הנקודה אי אפשר. תשים את שתי הנקודות, יהיה לך את השיפוע, לא? אתה הולך 8 והולך 13. זה כן? סליחה, עולה 8 והולך 13. תשים את הנקודות אם אתה רוצה לראות איך זה נראה. פה אפשר גם לחשב וגם לא לחשב. אפשר לחשב 7 פחות 7 6 מינוס 5. נכון. יוצא לנו פה חלקי 11 והתשובה היא 0. כמובן זה אופקי. אפשר גם להיות מספיק ערני שיש פה 7 ופה 7 ומיד לקבוע שזה כמובן מה? אופקי. כל אחד ורמת הערנות שלו. יש כאלה שמחשבים ואז אומרים אוי, יש כאלה שמסתכלים ואז לא אומרים אוי. כאן נקבל ש-M שווה 4 מינוס 8 מינוס 3 מינוס 3. M שווה 12 חלקי 0, לחלק ב-0 זו פעולה אסורה. M יוצא אינסוף או לא מוגדר, וזה נקרא מאונח. למה לא אופקי גם? אמרנו שאם זה קו כזה, הוא נקרא מאונח. ובאמת מי ש... כן, אבל... אופקי זה ככה. כן, אבל... אני זה אופקי גם, כי יצא לי 0. מה זה משנה אם מתחת אותו? תחלקי ב-0, תעשי 0 חלקי... אני לא יכולה, גם את זה אני לא יכולה. למה? תעשי במחשבון, תעשי 0 חלקי 7. ותעשי ההפך. ובסדר, אני צריכה גם 0. תעשי. אם אני אומר לעשות, קודם כל את עושה. 0 חלקי 11 כמה יוצא? עכשיו תעשי 12 חלקי 0, קילל אותך? עכשיו כשבון מקלל, את יודעת שזה לא מוגדר. יש?
אפשר לראות איזה על הציר אבל? בטח, מה? שים את הנקודות, נו. מה עשינו מקודם? אז מה זה לא מוגדר? מה עשינו מקודם? מינוס 3.4, איפה הוא נמצא? פה? מינוס 3.4. מינוס 3, מינוס 8, איפה הוא נמצא? פה? זה נקרא שיפוע, שהוא אינסוף, וזה נקרא שיפוע שהוא לא מוגדר. אז גם השני הוא לא מוגדר. לא, למה לא מוגדר, גיבור? אתה, תראה, קודם כל את ההגדרות זה לא אתה מחליט, את ההגדרות אני מחליט, בסדר? סבבה, אני שואל. תראה, אתה שואל עכשיו שאלות לא טובות. אם אני אומר שזה הגדרה, אז אין למה. הגדרה, אין אחריה את המילה למה. אתה מבין אותי או לא? לא. כשאני מגדיר לך משהו, זה כי אני החלטתי להגדיר אותו. אין אחריו למה. אז אתה אומר, כל מספר שהוא מתחלק באפס, אז הוא לא מוגדר. נכון. אמת. זאת הגדרה, לא מוגדר. עכשיו, בכלל תתרגל דבר, זה כבר עניין של חינוך. אם אני מגדיר לך משהו, אז אתה לא שואל למה. אני אסביר לך יותר מזה, תסתכל. אני רוצה ש-A סולמית B יהיה שווה ל-A ועוד B חלקי B פחות A. אתה לא יכול לשאול אותי למה. כי התשובה שלי היא ככה. אבל אני כן יכול לשאול אותך כמה זה 3 סולמית 4. כמה זה? 3 ועוד 4, חלקי 3 ועוד 4. עכשיו אני אשאל אותך למה. כי ככה הגדרת. אז למה אתה שואל אותי למה? לא, אני שואל אותך למה, מה ההבדלים בין זה לזה, זה מה זה החליטו לקרוא לו אנכי, זה החליטו לקרוא לו אופקי, לא אכפת לי שתגדיר את ההגדרות שלך. בוא נקרא לזה לא חבר, ולזה נקרא חבר, ולזה נקרא חבר עולה, ולזה נקרא חבר יורד. או בוא נקרא לזה חבר, ובוא נקרא לזה חבר אתה חסר, אבל העיקר שמה? שנהיה תמימי דעים, בסדר? זה מה שחשוב, כלומר שהשפה תהיה בהירה וברורה, שכשאני אומר אופקי אתה מבין למה אני מתכוון, כשאני אומר אנכי אתה מבין למה אני מתכוון, כשאני אומר עולה אתה מבין למה אני מתכוון, כשאני אומר יורד אתה מבין למה אני מתכוון. אתה מבין למה אני מתכוון? זה הכי חשוב. יותר מזה לא חשוב בהגדרה. אוקיי. יורד, עולה, אופקי, אנכי, לא מוגדר, חישובים או פתיחת עיניים לפני החישובים, זה לא אכפת לי מה אתם עושים קודם, אבל לדעת לחשב שיפור. אחת הבעיות היא שברור לכם, אני מאמין, שברור לכם שהעולם שלנו לא מורכב מקווים ישרים, אלא מקווים עקומים. עכשיו, אם העולם מורכב מקווים עקומים, אז המושג הזה, שיפוע, הוא מושג מאוד מאוד בעייתי. כי הוא תלוי בעצם איפה אני נמצא. הוא משתנה. הוא משתנה, אז תלוי איפה אני נמצא. נכון? כי, למשל, אם אני נמצא פה, ואני תמיד נע משמאל לימין, אז אני בטיפוס מעל. ובאמת תשימו לב שהקו שמשיק, השיפוע שלו חיובי. אם אני נמצא פה, אני עדיין בטיפוס מעלה, ועדיין השיפוע מה? חיובי. אמנם קו קטן שיק. אבל פחות. אבל פחות, אבל לא משנה עדיין חיובי. אם אני נמצא פה, השיפוע אפס. אם אני נמצא פה, השיפוע כבר מתחיל מה? לרדת. שוב פעם השיפוע שלי אפס, ושוב פעם השיפוע שלי מה? עולה. אז אני יכול קודם כל מכאן להסיק מסקנה. אם העקום עולה, אז השיפוע חיובי. אם העקום יורד, אז השיפוע מה? שלילי. אם העקום בנקודת מקס או מין, אז
השיפוע מה? אפס. מה זה הסימון הזה שעשית? איפה? סתם ציינת בן אדם כאילו? בן אדם, אני את כל המתמטיקה מנסה להעביר עם תחושות, כי זה דרך חיים, אתה איתי? מה זה מתמטיקה? זה לתאר מצב מהחיים, מציאות מהחיים. תחשוב שאתה גולש סקי, פה אתה דוחף בלי עין הרע, שאתה מגיע למעלה וקצת נהנה מהאוויר הצח, נח קצת, יושב שם במקס, מסתכל על הנוף, ואז אתה גולש מטה מבסוט מהחיים, ושוב פעם אתה מבין יהיה לך לעלות. מה עכשיו? אם העקום עולה אז השיפוע חיובי. אם העקום יורד אז השיפוע שלילי. אם העקום בנקודת מקס או מין אז השיפוע אפס. הגיוני? חבר'ה, אם לא יהיה הגיוני, לא תצליחו לחבר את כל המידע הזה. תחפשו תמיד את ההיגיון. לפעמים ההיגיון מגיע אחרי הטכניקה. אבל גם אז ההיגיון צריך להגיע. אוקיי, אם אנחנו זוכרים את הדברים, אנחנו נשכח אותם. שאלות עד לכאן. עכשיו, אם ככה, אנחנו צריכים למצוא מעבד שידע למצוא שיפועים, נכון? מעבד מלשון פרוסס. מעבד, פרוססור. אוקיי? אנחנו צריכים למצוא איזשהו מכונה שתדע לייצר שיפוע. המכונה שיודעת לייצר שיפוע של עקום נקראת מכונת הנגזרת. נגזרת זה ממש כמו מכונת כביסה. מכניסים לה בגדים מלוכלכים, מה היא מוציאה? בגדים נקיים. אתה מכניס למכונה הזאת ביטוי, הוא עושה משהו, בז על הביטוי, ויורה לך החוצה מה? שיפוע. שיפוע. מה? תראה, חולצה? אהבתי דווקא. כאילו, לקחתי כאילו את המשל והנמשל, והמשכתי אותו, כאילו לא, זהרתי אותו עד הסוף נגיד. אהבתי. אם אתה משתמש, אני רוצה זכויות יוצרים. זה מוקלט דרך אגב. את רוצה על זה זכויות? זאת אומרת, אם אני ארוויח איזשהו $1 מיוטיוב להתקשר אליי? תביאי את הסרט. אני אביא, בסדר. או שאני אקרא לך חולצה. אוקיי. אז המכונה שיודעת לייצר שיפוע של עקום נקראת מכונת הנגזרת. מכונת הנגזרת, ועכשיו אנחנו הולכים ללמוד איך גוזרים. אני אומר משהו קטן לפני שאני אתחיל. לא בקורסים כאלה, כמובן בקורסים יותר מתקדמים של מתמטיקה, נכנסים לאיך הקימו את המכונה הזאת, איך יצרו את המכונה הזאת. איך יצרו את אותם חוקים שאני הולך כרגע למכור לכם בנזיד עדשים. אוקיי? אבל אנחנו לא בקורס כזה, ולכן אני הולך למכור לכם את החוקים. רוב החוקים רשומים בדף הנוסחאות שלכם, שאני מאמין שמשבוע שעבר כבר הספקתם להסתכל עליו לפחות 5-6 פעמים. בסדר, אני נתתי את שלי, ישבתי לכם על המצפון, מי שאני יושב לו על המצפון סביר להניח שעכשיו יתחיל לקרוא, מי שלא, עשיתי תפקידי. אז המכונה הזאת נקראת נגזרת, ואנחנו נעשה עכשיו טבלה. פה יהיה לנו את הביטוי, ופה יהיה לנו את הגזירה. נגזרת גם מסמנים בתג. תג זה גם כן פעולה של גזירה. יש לנו 3 חוקים בסיסיים, A, AX ו-A כפול X ב-F. A כפול X ו-A כפול X בחזקת F. חוקים מאוד מאוד פשוטים, ובכל זאת הרבה מאוד תקלות בחומר הזה נובעות מחוסר היכולת שלכם לבצע פעולות טכניות פשוטות.
רוב הטעויות בחומר הזה הן טעויות אלגבריות. חוסר תשומת לב למשפטים ופתגמים ואמרות שאני אגיד אותם פה 100 פעם, 1000 פעם, ובכל זאת זה נכנס לכם באוזן ויוצא מהאוזן השנייה. אם לא תזכור, איך תצליח? אז כשגוזרים את A, מעולה, מקבלים 0. וכשגוזרים את AX מקבלים רק את A. וכשגוזרים את A כפול X ב-N מקבלים A כפול N כפול X בחזקת N מינוס 1. וכשאני אומר A, אני מתכוון למספר. A זה מספר. N זה מעריך, גם כן, מספר. A זה איזשהו מספר, ו-N זה איזשהו מספר, איזשהו מעריך. והדבר שאני הכי מבקש מכם, אני ממש מבקש, אל תמציאו חוקים. משתמשים רק בחוקים שארז כותב. אין חוק, לא גוזרים. פונים לארז. איך אני אדגיש את זה יותר? אני לא יודע. פעם חשבנו לחבר לכיסאות איזה מתג חשמלי. שכשבן אדם לא טועה בגזירה, זה מילא, ממציא חוק, ניתן לו 20 וולט. פעם שנייה, 40 וולט. עד שהוא ילמד לקח. לא שהוא זיהה נכון את החוק וטעה, שהוא המציא חוקים. אלה החוקים. חבר'ה, כמה חוקים יש כרגע? 2. אז אם אני מבקש שתגזרו לי את סינוס X, אין חוק לזה. אבל תמציאו לי. אתם איתי? אל תמציאו לי. בסמסטר חורף, דרך אגב, אני חוזר על זה הרבה פחות. למה? כי יש לי זמן. בסמסטר קיץ אני אל תמציאו לי בשיעור הראשון. אני חייב לסגור עכשיו. אל תמציאו לי, רוסלן. אל תמציא לי חוקים. שמך בישראל תזכיר צביקה. לא. יונתן. אל תמציא לי חוקים. תרים את ידך ותיתן לנו מה שנקרא שבועת צופים. אני, יונתן, מתחייב בזאת לא ישכנעני איש. לא להמציא חוקים. לא שבועה אמיתית, שבועת צופים. אתה יודע מה זה שבועת צופים? שבועת צופים. אתה לא יודע מה צופים? לא. לא הפסדת עכשיו. טל, אתה מבטיחה לא להמציא חוקים? ואם תמציא חוקים, מה יקרה? זה הבעיה. אוקיי, זה כבר יותר טוב. יש לי זה טוב, אבל לא שום דבר. לא טוב. לא, את מבינה שיש מה שנקרא... אז אחרי כל החלק האומנותי, בואו נתחיל לגזור. רגע, יש לך איזה המשך לטבלה? כן. זו טבלה ארוכה שתיגמר בסוף החודש הבא. אם אני אכמת את כמות החוקים, באמת, אין הרבה חוקים. זאת אומרת, אני חושב שאם אני אקח ואני אפנה לאנשים שקודקודם בראשם, אני חושב שנגיע ל-10-11 חוקים. אבל אנשים שקודקודם לא בראשם יצטרכו לסחוב על עצמם בערך 50 נוסחאות. אוקיי? החלטה שלכם. אני פונה גם לאלה וגם לאלה. אני מדבר גם וגם. אני המורה של כולם. כמה פעמים העברתי את זה, ועדיין אני מפספס את האנשים. כאילו, די מאכזב את עצמי. כמה פעמים שאני מבקש שאנשים לא ימציאו, עדיין ממציאו. בואו נראה, אולי סוף סוף אני אצליח. סוף סוף. טוב, תגזרו לי בבקשה את 3. אני אעזור לכם, זה 0, כי זה A. תגזרו לי בבקשה את 5x, אני אעזור לכם. 5, כי זה AX. תגזרו לי בבקשה את 3x בריבוע, אני גם אעזור לכם. זה 3 כפול 2, אז זה... וה-x
החזקה שלו הייתה n, ואחרי הגזירה מה היא? יורדת ב-1, אז אם היא הייתה פה 2, פה היא תהיה מה? 1. סך הכל נקבל 6. איבדת? כן. תסתכלי על החוק, לאט לאט תסתכלי על החוק. עכשיו תפעילי אותו. 3 כפול 2. הלאה. כפול ה-x. סבבה, ומה רשום אחרי ה-x? תסתכלי על כל החוק, לא רק על מה n שבא. מינוס 1. מה היה n מקודם? ומה עכשיו? יש? חוק זה חוק.